אני יכול לפעול ולהפיק את הפודקאסט הזה רק בגלל העזרה שלכם, העזרה הכספית והעזרה של הזמן שהמתנדבים שלי מוכנים ורוצים להשקיע בפרויקט הזה. אז אם אתם גם רוצים להיות חלק מהפתרון ולא חלק מהבעיה, ולהשאיר את הפודקאסט הזה באוויר ולתת לי יותר זמן לעבוד בשבילכם ולעזור גם בפעילות ציבורית אחרת, כמו לוביזם להשגת רישיונות נשק ועזרה פרטנית לאלפי אנשים ובחינם, תלחצו על הקישור שבתחתית הפודקאסט ותעזרו לנו להפיק את הפודקאסט. אנחנו קיימים ויכולים לפעול רק בזכות העזרה שלכם. שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות, אני תמיר דורטל, מראיין את האלוף במיל, יצחק בריק, שכיהן במשך כעשור כנציב קבילות החיילים של צה"ל, ובפרק זה אנחנו נדבר על התרבות הארגונית של צה"ל, שלדעת האלוף במיל בריק היא תרבות שקר. את הדברים הוא גילה במהלך התפקיד שהוא ביצע, ובפרק הזה אנחנו נפרוס את כל היריעה העובדתית של הדברים שהוא אמר, נציג מסמכים שונים וננסה באמת להראות לציבור בישראל קצת מהממצאים המדאיגים שאמורים להדיר שינה מעיני כולנו. האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום. שלום, שלום. עד לפני כשנתיים אתה כיהנת כנציב קבילות החיילים של צה"ל במשך 10 שנים, ולפני שנדבר על כל הפעילות הציבורית שאתה עושה בשנתיים האחרונות, שמטרתה בעצם לגרום לצה"ל לתפקד בצורה יותר טובה. השאלה היא, איך בכלל במסגרת תפקידך באותו עשור כנציג קבילות החיילים הגעת לרמה ההוליסטית? אני חשבתי שנציג קבילות החיילים אמור לטפל בהוא שקובל את המפקד שלו על זה שהוא לא מטפל לו בבעיה, ועל האחר שלא מקבל את הזכויות שמגיעות לו. למה נציב קבילות חיילים בכלל מדבר על הרמה ההוליסטית ומגיע בכלל לישיבות פורום מטכ"ל? תראה, כשאני הגעתי לנציבות, הבנתי שאני יכול להתעסק עם אלפי קבילות ביום, אבל לא לפתור שום בעיה אם אני לא תעסק בסיבה במהות. מה מביא חיילים לגבול את מפקדם? והסיבה המרכזית שמצאתי זה אובדן האמון של החיילים במפקד. כי הוא מאמין בך כמפקד, הוא לא צריך את הנציב של קבילות חיילים, הוא פונה אליך. אבל כשחיילים מאבדים אמון במפקדם, הם מאבדים מוטיבציה, הם מאבדים תפקוד, הם מאבדים רצון ללכת אחריו גם בשגרה וגם במלחמה. חיילים מוכנים לסכן את חייהם בגלל 3 דברים, שאותם צריך לבנות המפקד. אמון במפקד שהוא דוגמה אישית, שהוא מקצוען, שהוא אמין ונחוש, שהוא דבק במשימה. הדבר השני זה הלכידות של היחידה, הרעות, הערבות הדדית איש לרעהו, ההרגשה של אחוות הלוחמים עם המשפחה, והדבר השלישי זה האמונה בצדקת הדרך, אהבת המולדת, ערך השירות, ההבנה שלנו מדינה אחרת לחיות בה, ההבנה שאני צריך לתת לחברה, למדינה, ולא רק לקבל ממנה. עכשיו, כתוצאה מהזאת הבנתי שמפקדים טובים יובילו יחידות טובות, גם בשגרה וגם במלחמה. מפקדים לא רואים, שמאבדים בהם אימון, היחידות יהיו רעות. וקבילה בעיניך מעידה על אובדן אמון? כן, קבילה לא תמיד, אבל בהרבה מאוד מקרים זה אובדן אמון. אבל אני הבנתי שיכול להתעסק באלפי קבילות, ולא לפתור את הבעיה אם לא תעסק בראייה המערכתית הכוללת. אני במשך 10 שנים עברתי מעל 1,600 יחידות. ים, אוויר, יבשה. קרבי, לוגיסטי, טכנולוגי, הדרכה וכל השאר. זה יוצא סדר גודל של 3 פעמים בשבוע, ב3 יחידות, בכל יחידה 4 שעות. מה שהייתי עושה בביקור כזה ביחידה, משוחח עם חיילים ושומע מה כואב להם, הרבה פעמים היו מספרים את זה לי ולא למפקדים שלהם, מה החשש להגיד. הדבר השני, הייתי מרצה להם על מה זה מנהיגות למפקדים, איך יוצרים מוטיבציה אצל אנשים, הרגשת שייכות ושותפות, אמון בעצמם ובאמון במפקדם, והדבר הנוסף שעשיתי, זה אספתי את כל המפקדים, הבכירים של היחידה, מ"פ ומעלה, והייתי יושב איתם 1.5 שעות סביב שולחן עגול, והשיחה קולחת, חופשית, כל אחד אומר מה שבא לו. ופה עלו נושאים מאוד מאוד קשים, לא רק בתחום של הפרט, אלא בתחום של היחידה, של מערך שלם של הרבה מאוד יחידות, והבנתי מתוך השיח הזה, ומתוך הביקורים הכל כך רצופים, שקורה כאן משהו מאוד לא טוב, שהפיקוד בכיר לא מכיר אותו, כי הפיקוד בכיר לא באמת שם למטה, הוא לא משוחח עם אנשים, הוא לא מסתכל בעיניים, ביחידות, במחסנים, במוכנויות. אני מדבר על המפקדים הבכירים יותר. ואז החלטה שלא עשו את זה כל קודמיי, שאני לא הולך להתעסק רק כפי שכולם הבינו אומבודסמן, שמתעסק בפרט, יש לו בעיה כזאת ובעיה אחרת.
אני מתעסק גם במערכים שלמים. כשעולה בעיה ממספר חיילים, או שאני שומע את זה בביקור, אני מבין שהבעיה הזאת יכולה להקיף אלפי חיילים במערך שלם, שאם המערך הזה לא מתנהל נכון מבחינה מבצעית, משמעתית, זה פוגע גם במוטיבציה של החייל עצמו, ולכן הוא גם כובל. אתה יכול לתת דוגמה על איזה מערך כזה ששמעת כמה תלונות וזיהית איזושהי בעיה מערכתית? קודם כל טיפלתי במאות מערכים, אבל אני אתן לך דוגמה ממערך שנחשב למערך הגלורי של צה"ל, שהוא מציל את מדינת ישראל בהתקפות של הטילים, כיפת ברזל. לפני 6-7 שנים, המערך הזה בעמוד ענן בערך, זה האזור הזה, הוא נכנס לתוך חיל האוויר כמערך של הגנה בפני רקטות. ואחרי עמוד ענן כולם מחאו לו כפיים, איזה גלורי. אבל אני מקבל קבילות מאוד מאוד קשות מהמערך הזה. בניגוד לקודמיי שהתעסקו בכובל עצמו ומה הוא רוצה, אני הולך ומבקר את כל הסוללות של המערך. מדבר עם מאות חיילים ומפקדים. ומוצא שאנחנו בברוך ענק. מערך שרק התחיל, שהולך ונשחק, הולך ומתפורר. מה מצאתי? סוללה של כיפת ברזל יושבת על גבעות חול בנגב, ללא קורקר, אבק עד הברכיים, כל שערה בקיץ, האוהלים עפים ברוח. אין להם איפה להתרחץ, כי המקלחות לא עובדות. השירותים שהם שירותי שדה לא מנוקים, ולכן גם אי אפשר להיכנס כל בוצה עד למעלה. אין להם אוכל חם, אסור לבשל, אז הם מקבלים מנות קרב במשך חצי שנה. בחורף שיורד גשם, הכל מתמלא בוץ. אי אפשר להכניס אוכל, אז אזרחים יתנדבו עם טרקטורים מהסביבה להביא להם אוכל. האוהלים עפים, אז הם רטובים. המשגרים שנמצאים מחוץ לסוללה שלה, בה יש 100 אנשים, כל משגר זה מספר אנשים, נמצאים בנקודות שבגלל הגשם והרפל אי אפשר להגיע אליהם. מנותקים, ללא אוכל, האוהל עף, אין אפילו מחסה. מצאתי שבר מוחלט. ניגשתי למפקדים, אמרו לי, בריק, אין לי מי לדבר. מפקדים באיזה דרג? המג"דים בהתחלה, עברתי את כל הזה, והמפקדים למטה. והמג"דים אומרים, אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. יכול המג"ד, יכול לבוא ולעשות... המג"ד אומר, דיברתי פה עם מפקדים בכירים שבאו לבקר, אין לי מי לדבר. ואז הסתבר לי את הדבר הבא. אני מגיע למפקד חיל האוויר דאז, ולא משנה כרגע שמות. הוא אומר לי, בריק, אני מבין שהבעיה היא קשה, אני קיבלתי את המערך הזה כמערך חדש, אני צריך למערך הזה תקציב, על מנת לבנות אותו כמו שצריך. היות ולא העבירו לי תקציב, אין לי מאיפה לקחת. אם אני אקח מתוך הטייסות, אני אפגע בטייסות. אני אומר לו, אז למה אתה לא מקבל תקציב? הוא אומר, זאת הנחיה של המטכ"ל, שאני אקח את זה מעצמי, ואני בעניין הזה מתעקש. כלומר, יש פה איזה מין רצון להשיג תקציב, על ידי זה שבעצם אני מייבש את המערך הזה. ככה זה נשמע לפחות. איך גופים ציבוריים מקבלים כסף? אומרים, אנחנו לא יכולים לבטא את המשימה. המצב בקנטים, יש כל זעקה של החיילים הקטנים שבאים ומדברים עם ההורים שלהם שהם אזרחים, ואז הם מפרסמים כמה פוסטים בפייסבוק, והם יודעים להזרים את הכמה מיליונים שצריך. הוא אומר, אני לא יכול להחזיק גם חיל האוויר ברמה מאוד גבוהה, וגם מערך חדש ללא תקציב נוסף. אני הולך לסגן הרמטכ"ל. ופה אני שומע אמירה מהסוג הזה. אני נתתי לו פקודות שהוא ייקח את זה מתקציבו ויש לו מספיק, ואני לא מקבל את הדרישה הזאת ושיתחיל לעבוד. עכשיו שים לב, הוויכוח הזה נמשך קרוב לשנה. מערך שמשקיעים, צריך להשקיע בו מיליארדים, עומד ונשחק, אנשים מאבדים את המוטיבציה לשרת בו. מה אני עושה כשאני שומע את הנצים מתווכחים על חשבון האנשים, על חשבון המבצעיות שלהם, על חשבון הגנה על המדינה? אני מוציא דוח מאוד קשה, שמפרט את כל הבעיה. וגם ממליץ מה צריך לעשות, כי אני אף פעם לא הוצאתי דוח שרק אומר מהי הבעיה, אלא גם ההמלצה. אני ממליץ להכניס קורקר לכל המקומות על החול. קורקר שאני ממליץ להחליף את העולים שפים בשקוביות שאפשר לחיות בהם. מקלחות חדשות. לנקות את השירותים פעמיים בשבוע. אני ממליץ אוכל חם שיביאו עם קייטרינג, כן, זה עולה כסף, אבל אם אי אפשר לבשל, צריך להביא לחיילים קייטרינג. אני ממליץ שיבואו רופאים לבדוק את האנשים, כי גם זה לא קורה. ובצד הדוח המאוד קשה, אני ממליץ מה לעשות, ושלוח את זה לרמטכ"ל, לכל האלופים, כאן מתחילה מהומה. כי הדוח הזה הוא נוקב, הוא אמיתי, איתי אפשר להתווכח, כי אני רואה את זה בשטח, אני מדבר עם כל העולם ואשתו, קורא גם ביקורות אחרות. כלומר, אז אחרי שדיברת עם סגן הרמטכ"ל, ואחרי שדיברת עם מח"א נכון. קוראים לי לדיון במטכ"ל, הרמטכ"ל וכאלופים. אני במשך חצי שעה נותן להם על הראש, ואומר להם, חבר'ה, בושה וחרפה.
ואז גם סגן הרמטכ"ל קם ואומר לי, בריק, אני קבעתי ולא ביצעו את מה שאמרתי. אמרתי, זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה מה קורה למטה, ליכולת המבצעי שלכם לחייל. מה הוויכוחים בתוך המטכ"ל מעניינים אותי? כל מלחמות הגנרלים האלה. כן. ואז מפקד חיל האוויר קורא לי הצידה אחרי הדיון, הוא אומר לי, בריק, אני לוקח את זה על עצמי. אפשר לחשוב. אני לוקח את זה מהתקציב שלי, לא מחכה, הוא מארגן את ראש המטה שלו, צוות, הוא מבקש שגם אנחנו נלווה את התהליך, מקבלים החלטות מהתקציב של חיל האוויר, תוך חודשים הם מקימים את המערך הזה לתפארת עם ישראל, קורקר בכל הסוללות, כל האוהלים מוחלפים בשקוביות, אוכל בקייטרינג, מקלחות חדשות, את הסירוטים מנקים כל שבוע, עולם חדש נוצר, ואני שואל, היה צריך את נציב קבילות חיילים בשביל להזיז תהליך כזה? אבל זאת רק דוגמה אחת מתי מאות, אותו דבר עם תצפיתניות, היה לי מפגש נורא והיום מה שקורה שם, אותו דבר עם גדודים מעורבים, בנות ובנים ביחד, ועוד מאות נושאים תשתיתיים, מחנות שאי אפשר לחיות בהם, שהכל מתפורר בהם, שאין מקלחות, שהשירותים מנותצים, שביוב זורם בפנים, שהקוצים עד גובה המותניים, ודלתות הקורות וחלונות הקורים. אתה לא מאמין, ברמת הגולן, אני מקבל קבילות, מגיע נדהם. אני יוצא עוד פעם, באותה שיטה, דוח מאוד קשה, מה צריך לעשות? הצבא משקיע 400 מיליון שקל לשפר ולבנות מחדש את המחנות האלה. ב10 שנים שאני נציב, הייתי נציב עד לפני 2.5 שנים, הצבא השקיע מעל 3 מיליארד שקל לתקן את ההמלצות שלי. איתי אי אפשר להתעסק. כשאני באתי והצגתי דברים, הם היו בסלע. הם היו נוקבים גם עם הפתרון. גם אם זה לא היה להם פשוט, הם לקחו ועשו. אבל, תשאל, אם עשו, אז מה הבעיה? אז למה עכשיו אתה יוצא? אולי מה הבעיה, אבל גם למה זה רק כשיש נציב כמוך, ומה יקרה עכשיו כשאין נציב כמוך, ועוד שאלה, ככה אם אנחנו כבר באיזה רצף, זה בכלל מה אכפת להם מכל הדוחות שלך? אז פרסמת דוח, בתור נציב, מה הכוח? תראה, אני קודם כל, נציב קבילות חיילים לא כפוף לרמטכ"ל, הוא לא כפוף לשר הביטחון, הוא במעמד של מבקר המדינה. אבל עם שיניים יותר מבקר המדינה. כמבקר המדינה בהחלט אתה רואה ביקורות מאוד קשות, ועוברים על זה סדר היום. אתה שם לב שיש יומיים של עיתוני וזה נגמר. בזמנו אחד הרמטכ"לים קבע, שההמלצות של הנציב הן כמו פקודה. וחייבים לבצע, היחידי שיכול להתיר אותם זה הרמטכ"ל. אלא מה? גם שיש לך את כל הסמכויות, ואת כל האחריות, בשביל שהדברים יתבצעו, אתה צריך להיות אדם שיכול להשפיע, שיש לו אוטוריטה, שמקשיבים לו, שאתה לא עוזב דבר עד שהוא נעשה, שאתה הולך ונכנס, אם נניח אני מגיע לפורום מטכ"ל, והם מתחילים למזבז את התהליך, אני אצל שר הביטחון. ואם שר הביטחון לא עושה את הדברים, אני הולך לוועדת זכות וביטחון. דרך אגב, אני כפוף הייתי לממשלה, לוועדת זכות וביטחון. ואם גם זה לא עוזר, אני הולך לחברי הקבינט. כלומר, הם הבינו שאין איתי לא משחקים, כי אחד הדברים שמאוד חשובים לצה"ל, ולדעתי עברו כבר את הגבול האדום בזה, זה הדימוי ואמון הציבור בצבא. אבל ברגע שאתה בשביל לשמור על דימוי, שאתה בסדר, ושהציבור יאמין בך, אתה לא יכול להתחיל לשקר. אתה צריך להגיד את האמת. והם כשהיו מגיעים, התמונה שהייתה מתקבלת בפורומים, בוועדת חוץ וביטחון, בקבינט, שהכל בסדר, שהם מסתדרים. בו בזמן שאני מגיע ואומר לחבר'ה, הכל לא בסדר, וזה מאוד מאוד חרה להם. עכשיו הם הבינו שהם לא יכולים להתעסק איתי ולהגיד לי מה להגיד ומה לא להגיד. ואז הם התכנסו לתוך עצמם, הבינו שבריק אומר עושים, אתה צודק. אני לא רואה המשכיות לזה. לצערי. יש תופעה היום, וזו תופעה מוכרת לא רק בצבא, החשש מהביקורת, הרצון להציג דימוי חיובי, ולהביא אנשים חזקים שמובילים, ולא מסתפקים בעינון בראש, הרמטכ"ל אומר נסדר וזהו, כי אני אחרי חודשיים רואה שלא יסתדר כלום, אני ממשיך הלאה, ואז הוא נקרא לבירור אצל שר הביטחון, וזה קרה. ואם אני צריך להגיע לוועדת זכות וביטחון, הם רואים שאני לא עוזב את זה. ולכן, איתי הם הלכו קדימה. אם אתה שואל אותי,
מה עושה גוף שלא רוצה שיבקרו אותו, ובעקב כך גם לא משתפר, הוא מביא אנשים חלשים. אתם יודעים מה גורם לפוליטיקאים לפעול יותר מאשר כל דבר אחר? דעת קהל ותקשורת. אם אתם רוצים לעזור להטות את הפוליטיקאים שלנו ואת ההחלטות המדיניות לכיוונים הנכונים בעיניכם, זה הזמן לתמוך בעל המשמעות ולתת לנו יותר כוח כדי להשפיע על דעת הקהל והפוליטיקאים. אז יאללה, תלחצו על הקישור שבתחתית הפרק. הדברים שאתה אומר מאוד מזכירים לי את דוקטור אורי מילשטיין, שככה יש לו ביקורת רבה על הצבא, בעיקר על התרבות הארגונית, והוא אומר שכבר מימי תש"ח, הצבא הוא גוף שלא מתחקר את עצמו כמו שצריך, שלא מקבל ביקורת, שכל מיני אנשים שבתוכו שהם ככה קצת מיוחדים וקצת אכפת להם מהאמת ומאמירת אמת ומתחקיר אמת, מועף מהצבא. זה היה תמיד, לאורך כל השנים, אבל זה הלך והתגבר בצורה חמורה מאוד בשנים האחרונות. והסיבה לכך שהתקבלו החלטות מנותקות מהמציאות, על ידי רמטכ"לים. לאורך השנים האחרונות יש קיצוצים דרסטיים בכוח אדם, בקבע ובקיצור שירות הבנים. אני לא נגד קיצוצים, אבל שאלה איך עושים את זה. הגיעו למצב שביבשה עשו את הקיצוצים לרוחב, כולם אותו דבר, אז פגעו גם ביחידות קצה שהיה אסור לגעת יותר בבן אדם, כי נוצר מצב של פער ענק. בין כוח אדם שנשאר אחרי הקיצוצים בקבע ובסדיר אחרי קיצור שירות הבנים, לבין המשימות שצריך לבצע. ואז נוצר מצב שאנשים לא יכולים לבצע עם כוח אדם שיש להם את המשימות כראוי, או לבצע תוכניות עבודה. מה זאת אומרת לא יכולים לבצע? אתן לך דוגמה. במשך 10 שנים האחרונות, קיצצו במחסני החירום. אתה צריך להבין, מחסני החירום מחזיקים את כל הציוד במיליארדי דולרים של צבא היבשה למלחמה. ימ"חים, מהטנקים, הנגמשים, הרובים, האמצעים החדשים, כל דבר נכנס לשם. במשך 10 שנים, קיצצו מעל 4,000 תקנים בימ"חים. אם ניתן לך דוגמה. טכנאי שדואג למנועים, טכנאי שדואג לחשמל אם נאמר 3-4 אנשים נשקים טיפלו בעשרות אלפי כלי נשק באוגדה, בחלק מהמקומות נשאר 1. אם 4 תחמושתנים טיפלו ב4 בונקרים באוגדה, נשאר 1. אם 5 קשרים טיפלו בכל אלפי פריטי קשר באוגדה, נשארו 2. זאת אומרת, אתה רואה ועוד ככה, לגבי אופטיקה והכל, ירדו בכמות האנשים לרמה שאי אפשר לבצע תוכניות העבודה, פערים אדירים, אבל עוד יותר חמור, את מי קיצצו? את הוותיקים. משום שהוותיקים הם אלה בעלי המקצוע, והם גם מקבלים יותר משכורת, הם כבר הוותיקים. בשביל לחסוך כסף, לקחו את הוותיקים ואת רובם הוציאו. אז השאירו את זה בלי מענה מקצועי, השאירו את זה בלי אנשים שיעבירו את המקל לצעירים, ואז הוצאה בעיה נוספת, הצעירים ראו את הדבר, לא רוצים להיות נגדים, לא רוצים להיות בימ"חים, ואז אין דור שגודל, ואנחנו מאבדים את היכולת המקצועית, כבר היום, אין לנו יכולת מקצועית בימ"חים, והצעירים לא רוצים להיות שם, ואם אתה מכריח אותם, או נותן להם איזשהו מנק, אחרי 2-3 הם עוזבים. התהליך הזה שאתה מתאר, יש לו איזשהו שם, כלומר, התוכנית קיצוצים הזאת, אנחנו יודעים שהיה כל מיני תוכניות חדשות, תר"ש גדעון וכאלה. לאורך השנים קיצצו, אבל תר"ש גדעון נתנה את המכה, הקש ששבר את גב הגמל. בתר"ש גדעון, הרמטכ"ל גדי איזנקוט, מגיע לדיון במשרד האוצר, זה הוא או מטעמו, אני לא יודע אם אישית, ויש שם דיון עם כחלון, עם שר האוצר ועם אנשי האוצר, על התקציב רב שנתי שהרמטכ"ל מבקש. הוא אומר, ובצדק, להקים צבא צריך תקציב רב שנתי, לראות את האופק, לא כל שנה ויכוחים חדשים, כי צבא לא בונים לשנה, בונים לאורך שנים, רב שנתי. אומר לו משרד האוצר, אוקיי, אנחנו מוכנים לתת לך תקציב רב שנתי, אם אתה תיתן כתמורה, ומה התמורה? תקצץ 5,000 אנשי קבע, ואחרי קיצוצים של קודמיו, עוד 5,000 אנשי קבע, ותקצר את שירות הבנים. המשמעויות הן הרות אסון, ולצערי הרב, החלטות שמקבלות בצה"ל, לא לומדות את המשמעויות בהרבה מאוד מקרים, והולכות על הסכמים ונוסחאות, שאחרי זה הם עושים אסון לאומי לצה"ל.
דרך אגב, בתקופה הזאת, מבקר מערכת הביטחון התריע שהייצור של שירות הבנים יגרום לנזק אדיר לסדיר. אבל זה לא עזר, ההסכם נחתם, מחליטים על 4 חודשים קיצור שירות הבנים, עוד חודשיים לאחר מכן, שכבר גם זה יושם, ו5,000 אנשי קבע. אז שאל אותי, אוקיי, עוד מילה, 5,000 אנשי קבע, איך מקצצים? אם בחיל האוויר אמרו, נקצץ לאורך, נוריד יחידות, ומה שנשאר, נשאר מלא. כלומר, נוריד טייסות שלמות? כן, ומה שנשאר, נשאר מלא. לעומת זה ביבשה, בגלל שרצו שלום בית, שאף אחד לא יריב עם אף אחד, עשו את זה קיצוץ רוחבי, כולם אותו דבר. גם מי שאפשר להוריד לו 50%, וגם מי שאסור לו להוריד לו 1%, אותו דבר. 5%, 10%, כמו שעושים משרדי ממשלה הרבה פעמים, ואז פוגעים בצורה קשה מאוד ביחידות שכבר היה אסור לקצץ, כי כבר קיצצו בהם לפני כן, כמו ימ"חים, כמו יחידות קצה של מבצעיות. ונוצר מצב, שכתוצאה מהקיצוץ הזה ביבשה, שפערים בלתי נתנים לגישור, ומתוך הפערים האלה נוצר כאוס מוחלט, שהוביל גם לתרבות של חוסר אמינות ושקר. כי אנשים רצו להציג שהם מצליחים במשימות, אז לא הם מדווחים אמת. היה עוד בעיה, שגם התחיל מצב של קשר שתיקה. כי אנשים הבינו שאם הם יבואו לפקדם ויגידו שיש לנו בעיה, אז יגידו, מה, תסתדר עם מה שיש, ואם תגיד פעם שנייה, יגידו לך שאתה בכיין. כולם מסתדרים. כן, כולם מסתדרים. אז הבינו שלא כדאי להגיד. ואז נוצר מצב שהפיקוד הבכיר, האלופים, הם מגיעים לראות תרגיל במשקפת, הם מגיעים לדבר בימ"ח, גם לא, אבל נניח עם מפקד כזה או אחר, הם לא יורדים לשטח לראות בעיניים, את האנשים שמחזיקים את הציור, מסתכלים בתוך המחסנים, וזה לא רק בתוך הימ"חים, בכל מקום ועניין. הם למעלה, ממה הם ניזונים? מהדיווחים. אז מתחילים להגיע דיווחים לא אמינים, מלמטה. יש הרבה מאוד דברים שלא מדווחים להם בכלל, קשר של שתיקה, דברים מאוד חמורים, והם בונים תמונה שאין לה שום קשר למציאות, ואת התמונה הזאת, במצגות, הם מציגים לוועדת חוץ וביטחון לקבינט, וכאן אתה רואה תופעה. שהצבא מסביר כמה הוא מצליח, ואיך הוא קופץ למעל בו, בזמן שאנחנו הולכים אחורה 10 שנים, וזאת בדיוק הטראומה הנוראה והאיומה, שפוגעת בצה"ל. הדברים שאתה מספר הם מאוד מפתיעים, כי ב-2006, אנחנו יודעים הייתה מלחמת לבנון השנייה, ומצאו את הימ"חים במצב לא טוב, דרך אגב, כמו שמצאו אותם גם במלחמת יום כיפור, במצב לא טוב. ואז השקיעו מיליארדים בימ"חים, בשביל שבאמת יהיו במצב טוב יותר, מצב תקין, ואתה מספר שכבר ב-2007-2008 המצב היה מאוד גרוע בימ"חים, כאילו שלא הייתה מלחמת לבנון השנייה, וכאילו שלא הייתה את כל ההשקעה הזאת של המיליארדים. למה? אז אני הצעתי יותר. ב-2006 אכן מקים את ועדת וינוגרד, שקובעת שהימ"חים היו בקריסה. 50% מהתקנים לא היו תקינים, היה חוסרים ענקיים, לא מוכן למלחמה במילים הכי פשוטות, מלחמת יום כיפור אולי אפילו חמור, זה אני אומר לך, כי ראיתי את זה וראיתי את זה. ואז יוצאים לתוכנית שנקרא אשת הנחלים, שמי שמוביל אותה זה גבי אשכנזי, רמטכ"ל אחרי מלחמת לבנון השנייה. משקיעים מיליארדי שקלים בהצטיידות מחדש בכל הימ"חים, וקונים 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 וקונים, וממלאים את המחסנים, הכל נהדר, אבל בצד השני של המטבע, הנה תרבות ארגונית. צד אחד ראש אט"ל, קונה ציוד ושם בימ"חים. צד השני, אכ"א ומזי, מקצצים כוח אדם. הם לא מסתכלים אחד על השני, כל אחד עושה את הכיוון שלו. כלומר, הציוד מתמלא, אבל אין מי שיטפל. בשנת 2012, כשמכריזים שהמשימה הושלמה והציוד חדש בתוך הימ"חים, קורה מצב נורא והיום, כתוצאה מהקיצוצים הבלתי מבוקרים האלה של כוח אדם, ואין שום סינכרון בין כל הגורמים, אין מי שיחזיק את זה. וב-2013 נכנס מבקר המדינה, הדוח שלו אצלי, ועושה ביקורת על מה עשתה העבודה הזאת של המיליארדים, ומוצא קטסטרופה. מה זאת אומרת? אתה יכול לבאר מה זה קטסטרופה? והאם בכלל הדוח הזה מסווג? הדוח לגבי הימ"חים? לא, אני חושב שלא, אני יכול לשלוח לך אותו. אני חושב שאני אמצא אותו, אני אשלח לך. זה לא דוח מסווג, הוא מדבר עם ראש אט"ל של אז, וראש אט"ל בוכה לו, ואומר לו, בזמן שמילאו את המחסנים, מישהו קיצץ אנשים, אין החזקה, אין יכולת לבצע תוכניות עבודה, יש החזקת שבר, הוא מוצא שלוקחים ציוד מהמחסנים, בגלל חוסרים באימונים, מוציאים אותם לאימונים, אין מי שיטפל בהם להחזיר אותם בחזרה. והוא אומר, הימ"חים חזרו למצבם הקודם. אתה רואה את זה ואתה לא מאמין, שנה אחרי, ב-2013. עכשיו תשאל, למה זה קורה? קוראים לזה תרבות ארגונית קלוקלת, ניהולית ומנהיגותית. יכול להיות שאתה מכניס מיליארדי שקלים, לטפל כישלון ענק שהיה לך במלחמה, במקביל אתה מוציא את האנשים שאי אפשר לטפל
האמצעים האלה שעלו לך מיליארדים, ואחרי שאתה מסיים, אתה אפילו לא נותן תקציב החזקה, שאתה עושה פרויקט ענק בכל מקום אזרחי, אתה שם אחרי זה תקציב שמחזיק החזקות שבר. נגיד, בנית בניין, אתה אחר כך שם חברת ניהול, שתתקן מדי פעם בבעיה של המעלית, מדי פעם תתקן למישהו נשבר הזה. בדיוק, זה בדיוק העניין. עוזבים, הולכים, כאילו עשו פרויקט, יראו דגל, מאותו רגע, הכל נעלם. זה לא נגמר פה, אני מוכרח לספר הלאה. אני מתוודל, עכשיו, מבקר המדינה נותן הנחיה, בדוח שלו, שחייבים להיכנס מיד, לבדוק את הבלגן שקרה, ולטפל אוף מיד. בזמנו, מתחלף הרמטכ"ל, ובני גנץ נכנס לתפקיד. בשנתיים של בין 2013 עד 2015, שבו הקטסטרופה הזאת קורית, אין דיון אמיתי בצה"ל. אין שום דבר של תיקון. מתעלמים. מבקר המדינה נותן, כמו שמתעלמים, מתעלמים. זאת אומרת, ראש הטל בוכה למבקר המדינה, אבל הוא לא בוכה בפורום מטכ"ל. הוא לא מדבר בפורום... יכול להיות שכן, אבל הוא לא מצליח להזיז את העגלה. אין שום דיון שמתחיל לבנות את העניין. ואם יש דיון, אז לא עושים עם זה שום דבר. ב-2015, אני נכנס לתמונה, איך? עוד פעם, כמה נגדים קובלים, קבילות נוראיות, בניגוד למה שהיה בעבר, לקחו את הנגד מהבעיה, מנסים לפתור את הבעיה. הבנתי שאתה צריך לעשות בדיקה יסודית, ואני עובר בין כל הימ"חים, תשים לב 3 פעמים בכל ימ"ח, בכל פעם 4 שעות. דרך אגב, מה גודל הצוות שלך? זאת אומרת, הרבה פעמים בשביל לנהל פרויקטים ענקיים צריך צוות. יש לי צוות של 70 אנשים. וואו. ושם יש לי אלוף משנה וסגן אלוף, יש כמה סגני אלופים ורבי סרנים וסרנים, צוות טוב, צוות מצוין. לא, 70 איש זה צוות גדול. כן. ואני נכנס לימ"חים 3 פעמים. מדבר, שים לב, זה ההבדל בין ביקור של נציב לבין ביקור של מפקד בכיר. מדבר עם כל הנגדים. יושב איתם במעגל שיספרו מה ליבם. או יוצא איתם לשטח לראות את מה שהם סיפרו. אחרי שאני שומע על הבלגן שהם מראים לי, אני הולך למפקדים שלהם. ובסוף אני מגיע למפקד הימ"ח, ואני בסוף מגיע גם למפקד האוגדה ומציג לו את הדברים. ומה שאני מוצא שם זה חרפה. אין לי מילים אחרות. צבא שלא מוכן למלחמה. כלומר, מה שמצא מבקר המדינה ב-2013 זה פסיק לעומת מה שאני רואה, כי עברו כבר 2 וזה נעשה עוד יותר חמור. ואז אני מגיע לפורום מטכ"ל. עוד פעם, הרמטכ"ל, האלופים, היום לנציב נותנים בסוף שנה להציג 20 דקות הדוח שלו, בזה זה נגמר. כלומר, היום אחרי תקופת בריק. אחרי בריק, גם לפני תקופת בריק. אני מגיע מתי שאני מתכוון ורוצה, אומר לרמטכ"ל, אני צריך להציג. אחרת אני הולך לשר הביטחון, ותמיד זה עבד. עם דוח מאוד קשה, מציג לרמטכ"ל והאלופים, הם מתנענים בכיסאות, מסביר להם מה שהסברתי לך כרגע, ואז הרמטכ"ל אומר, בהחלט קשה מאוד, זה כבר גדי איזנקוט, הוא החליף, זה כבר 2016, 2015, גדי כבר מחליף את בני גנץ, אירוע חמור מאוד, ואנחנו נטפל. טוב, אתה יודע, הרבה פעמים אחרי שאומר הרמטכ"ל שמטפלים, אתה מבסוט והולך הביתה, לא, אצלי בריק זה לא עובר ככה. אני מחכה 3 חודשים, לראות אם קורה משהו. אני מגיע עוד סבב, רואה שכלום, שום הודעה, שום פקודה, שום תוכנית, אף אחד לא יודע שמטפלים במשהו, והבלגן ממשיך. ואז אני עושה דבר כזה. אני הולך לוועדת זכות וביטחון. מציג לה את הבלגן. ופה זה כבר עם תקשורת, נכון? מה? רק שנייה. ועדת זכות וביטחון לא יצאה עוד לתקשורת. ועדת המשנה לכוננות וקשרות. עומר בר-לב עומד בראשה, אני מציג להם את הבלגן. דיכטר שואז יושב ראש הוועדה אומר, בריק, זה כל כך חמור שאנחנו רוצים לראות את זה, או לשמוע את הצבא קודם לפני שאנחנו נמשיך הלאה. שואלים את הרמטכ"ל מה פשר העניין, שולח את מפקד מזי להציג להם מה הוא אומר על הימ"חים. כי מפקד מזי יש לו קשר לנושא הכוח אדם בימ"חים וכו'. הוא מציג להם מצגות, שבריק מבלבל את המוח, אז הוא נציב, אין לו את המנדט לעשות ביקורת. כלומר, פה זה כבר מתחיל הקרע האמיתי עם הרמטכ"ל, עם הפורום מטכ"ל, עם כל מי שמעורב שם. זה לא קרע, זה לחץ שהם אחרי זה מבצעים, אני אדבר לך עוד מעט. לא, אבל כאילו מקודם אתה מספר שבפורום מטכ"ל, אז הוא אומר אנחנו נבצע. אין פרוטוקולים של הדבר הזה? יושבים בפורום מטכ"ל ולא כותבים פרוטוקול? הכל יש, אז אמר, הרבה פעמים אמרו, אבל שום דבר אחרי זה לא מתרחש. לא, ואז כמה חודשים אחר כך הוא אומר מה פתאום, קשקוש. כן, זה מציג להם שהכל בסדר. בריק ראה איזה ימ"ח. לא מזה מקבלים תמונה.
הם קוראים לי בחזרה, אומרים, תגידי, איך אתה מסביר את זה? עומד כאן אלוף ואומר שאתה טועה בגדול. אמרתי, יודע, בוא נעשה דבר כזה. אני אומר לדיכטר, תצאו לשטח, לימ"ח אחד. תעשו מה שאני עשיתי, דברו עם נגדים, בלי שאף אחד מהגנרלים לא ישבו סביבכם, ותיכנסו לאחד המחסנים, ותבינו רק מהימ"ח הזה מה קורה בכל הצבא. הוא אומר, בריק, רעיון טוב. הם יוצאים מעבודת משנה לביקור בימ"ח. יושבים שם כמה שעות, מדברים עם הנגדים, נכנסים למחסנים מזועזעים. כותבים מכתב לרמטכ"ל ולשר הביטחון. היינו בימ"ח, שמענו את בריק, שמענו את הנציג שלכם, בריק צודק, המצב נורא והיום, הם אומרים לבוגי ולרמטכ"ל, אתם חייבים לקחת מעט את הידיים ולשקם את המצב. המכתב הזה אצלי, דרך אגב, הכל מתועד. בוגי רואה את הדבר הזה, שהוא שר הביטחון, קורא לגדי איזנקוט הרמטכ"ל, להסביר מה קורה. ואז גדי מודה, אומר בריק צודק, יש לנו בעיה של כוח אדם, לאורך השנים קיצצו, לא רק אצלי, ואנחנו בפער אדיר. אז מה אתה מתכוון לעשות? אבל תר"ש גדעון זה שלו. זאת אומרת, הוא החליט מאיפה להביא את הכסף למשרד האוצר שהיה צריך את הכסף. נכון. עכשיו שהבעיה נופלת לפתחו, אז הוא לא משקר. הוא אומר, נכון. השר אומר לו, תגיד לי מה קורה. הוא לא משקר, הוא אומר את האמת. הפעין הזה נמצא אצלי. שתבין, כל מה שקורה בארבע עיניים ביניהם, אצלי. פעין פגישת עבודה. כן, פגישת עבודה, אצלי. הכל רשום, אי אפשר להתכחש לזה. ואז שואל אותו בוגי, אז איך אתה הולך לפתור את זה? אומר גדי איזנקוט, היות ומורידים חלק מהיחידות שדה, צמצומים וקיצוצים, אני אקח את האנשים, אותם יחידות, ואעביר אותם לימ"חים, וישפר את המצב. אומר בוגי מצוין. בלי להוסיף התקציב. בעצם הוא אומר, ממילא אנחנו מתכוונים לסגור כל מיני יחידות שדה, נעביר את האנשים. נכון. ואני מקבל את הפעין מהלשכה של בוגי לראות שיש תשובה של הרמטכ"ל, שהוא מתכוון לעשות, ואני כדרכי בקודש ממתין. עוברים 4 חודשים, ואני רואה שאף אדם לא עבר. בינתיים את היחידות מפרקים, אבל אף אדם לא עבר לימ"ח. אני בודק לאן הלכו התקנים, מסתבר לסייבר, למודיעין, לחיל האוויר. כלום לימ"ח. בניגוד למה שסוכם בין רמטכ"ל לשר ביטחון, כלום לימ"ח. ואז אני מחליט לעשות את הפיצוץ הבא. אני מבקש דיון דחוף אצל הרמטכ"ל ולאלופים, ובא לשם ומספר את כל הסיפור, אומר, לא עולה על הדעת, שכולכם מבינים שאתם לא מוכנים למלחמה בימ"חים, ואתם אומרים שאתם תנו פתרון, ואתם לא נוהגים על סמך מה שאתם אומרים. יש לי סיכום בין שר הביטחון ולרמטכ"ל, ולא קורה איתו שום דבר, להפך, התקנים הלכו בכלל למקום אחר. מתחיל שיח מאוד לא פשוט, הם מבינים שיש בעיה, ואז קם אלוף חדש, ראש אט"ל חדש, שזה עתה הגיע, לא היה... לא זה הקודם. לא הכיר את הבעיה, ואומר לרמטכ"ל, הרמטכ"ל, תרשה לי לבקש בקשה. בריק אומר כאן דברים מאוד קשים. סיפר את כל המסלול שקרה. תרשה לי להקים צוות ולבדוק את מה שבריק אומר. ולהגיש לך דוח, לא רק של בריק ושל אלוף מזי שמספרים סיפורים אחרים, אלא דוח של ראש אט"ל עם צוות מיומן, ויתן לך תמונה. אומר רמטכ"ל, מקובל עליי. מה אכפת לו שעוד ועדה תבוא ותבזבז עוד כמה חודשים עם בורקסים? האלוף הזה מקים ועדה עם 6 אלופי משנה, שאחד מהם נהפך לתת אלוף לאחר מכן, שכולם מומחים בתחום, חלק מהנדסים, חלק היו קצינים בפיקוד, נושא של החזקה. 6 חודשים חופרים עם הדוח שלי, ועוברים את כל הימ"חים, ומוצאים דוח אחרי 6 חודשים של 100 עמודים, הדוח הזה אצלי. וקובעים דברים קשים וחמורים, שהרבה יותר חמורים מה שאני אמרתי. הם אומרים במשך 10 שנים קצצו מעל 4,000 תקנים. נוצר מצב שאין יכולת לקיים תוכניות עבודה. החזקת שבר, שחיקה, מיליארדים שקלים לא מטופלים. אמצעי לחימה נשחקים. לוקחים חלק מהם לאימונים והם מחזירים אותם על הבנקט כי אין מי שיטפל. אין אנשים, אין טיפולים, אין מערך החזקה. זאת אומרת, סתם בואו נסבר את האוזן. פלוגת מילואים יוצאת להתאמן עם הנשקים מהימ"ח, מחזירה אותם כמובן לא נקיים, לא אחרי מסדר כמו שצריך, אלא מלוכלכים, רק טובלים בסולר ומחזירים, וככה זה נשאר עד המלחמה. ואז שזה טבול בסולר, זה כמובן לא עם השמן כמו שצריך, לא עבר בדיקה, זה החלודה, בכלל. יש כאן עוד בעיה, שהמילואימניקים כבר שכחו איך מפרקים נשק, איך מתקנים, זה אחת הבעיות גם של תרבות ארגונית. עוד לא ראיתי צבא שמילואימניק לא יודע לנקות את הנשק שלו. לא מבקשים. אני אומר, בדרך כלל, כשאני חזרתי לצלים והחזרתי נשק, לא, אף אחד לא ביקש ממני שנקי, לא אמרו לי, אתה לא משוחרר. אז תאר לעצמך שיש לך תקלה עכשיו במלחמה, ואתה צריך להוציא
כדור שנתקע, ואין לך שום מושג איך עושים את זה. זאת אומרת, צבא, שבמלחמה שהנשק הוא זה שאיתו מנצחים, לא יודע לטפל בנשק. אני אגיד לך בכנות, זה אולי עוד יסבר את האוזן, אני מעדיף לראות עם הגלוק האישי שלי, מאשר עם ה-M16, כי בגלוק אף פעם לא היה לי מעצור, אפילו לא פעם אחת, וב-M16 אני יודע שאם אני יורה 5 כדורים ואין מעצור, אז כנראה בשישי יהיה מעצור. יהיה מעצור, ולא לוקחים תיקי הכל בו כבר מהימ"חים, כי לא יודעים לטפל בזה. זאת אומרת, זה גם תרבות ארגונית של צבא שמתנהל כמו שלא קיים בשום העולם. מילואיניקים שיוצאים, מתאמנים ולא מנקים את הנשק, לא מטפלים בו ולא יודעים לתקן תקלות בו, אבל בוא נעזוב, דוח הזה הוא נורא והיום. ואז מה עושים? בריק צדק. עכשיו זה כבר לא בריק אומר, זה הצבא אומר. כן, ועדה רשמית. ועדה רשמית של הצבא, ואז הם מקבלים החלטה שאין ברירה, תקשיב טוב. אי אפשר עכשיו להביא את כל האנשים שפיטרו, בייחוד את המקצוענים, אז מה עושים? קוראים לזה החזקה אחרת. התשובה היא כזאת, אתה קונה היום רכב, ואתה צריך כל 15,000 קילומטר לעשות בו טיפול, אז הם אומרים, נעשה טיפול כל 30,000 קילומטר. נעשה הרבה פחות, כי יש לנו מעט אנשים, אבל להיות והציוד יותר מתוחכם משפעם, אפשר לחיות עם זה. המהנדסים חותמים על זה. כן? חותמים. הבעיה היא שכל הנושא הזה של החזקה אחרת, הולך ומכוונן רק נושא החזקה החימושית. מה זה? שנייה, חימושית, זאת אומרת, תכלס איך האוטו הזה נוסע, איך הטנק הזה, נכון. האם יש לו זחל פרוס או זחל תקין. נכון. זה חימושית, זה לא תחמושת. זה לא תחמושת, וזה לא נשק עצמו, וזה לא קשר, וזה לא אופטיקה, וזה לא 1001, וזה לא אפסנאות, כל זה לא. כלומר, זה לא המדים והווסט, כן. אלא זה ממש תכלס הכלים האלה, הברזל שנוסעים. הברזל, נכון, אבל גם פה עושים טעות קשה, מוציאים את אנשי החימוש מהימ"חים, עושים אותם כפלגות מרוכזות, ואז אומרים, הטנק יצא מהימ"ח לטיפול, יחזור לימ"ח. בלי אבא ואמא. בדיוק. זאת אומרת, הוא יוצא באופן אוטומטי כזה. הוא יוצא לפי תוכנית, אבל מה שקורה בימ"ח, אנשי החימוש היו רובם. אתה יודע שהיות והיו מעט אנשים שם, אחד עזר לשני, הם לא עסקו רק בתחום ההחזקה, הם גם עסקו בעזרה אם הוצאת את רובם החוצה והשארת מעטי מעט על כל הדברים האחרים, על רפואה, על קשר, על אופטיקה, על נשק, על תחמושת, אין מי שעשה את העבודה. אז נוצר מצב אבסורדי שבטנק מטפלים בחוץ, אבל יצרו תהליך של חוסר יכולת לטפל בפנים בכלום. ואנחנו, במקום להתקדם קדימה, המשכנו לדרדר לאחור. ואתה עדיין היית בצה"ל בשלב הזה שעשו את ההחזקה האחרת, וראית איך זה מיושם? הייתי נציב. כמה שנים החל מהרגע שבו הוועדה נתנה את המסקנות, עד שעזבת? כמה זמן עבר? 2-3. וראית את התוצאות של הדבר הזה? כן. תראה, הנקודה היא, וזה גם חשוב להגיד, שואלים אותי בריק, אוקיי, 10 שנים הייתה נציב, הייתי גם מפקד גייז בזמנו, מפקד אוגדה סדירה, הייתי במלחמות ישראל, אין היום כמעט ואין מי שעבר מסלול קרבי כמוני בגילי, ומעל גילי, מכיר מצוין את הצבא, ב10 שנים האלה בכלל למדתי, אין אדם במדינת ישראל שחתך את הצבא כמוני מהבוקר עד הערב, ולמד אותו מלמד עד למטה. אבל אומרים לי, אוקיי, לפני 2.5 עזבת את התפקיד, אז איך אתה יודע מה קורה עכשיו? איך אני יודע? הפכתי לכותל מערבי. יש פגישות כאן, בחדר הזה, עם קצינים מאוד בכירים, שלא מפחדים לדבר גלוי. יש לי מסמכים מאוד קשים, לא סודיים, שמגיעים מחיילים, מפקדים זוטרים, על מה קורה בצבא. ויש לי גם פגישות מסודרות עם בכירים בצה"ל, אלופים, תתי אלופים, שזה מאורגן. זאת אומרת, אני בקיא לא פחות מאשר אז, במה שקורה בצבא. והצבא לצערי הרב, לא רק שלא מתרומם, אלא ממשיך לדאור במדרון למטה. אם אנחנו מדברים על תרבות ארגונית, אחד הדברים שהכי מדברים עליהם, בלי שום קשר אליך ולדוחות שכתבת, זה המעבר המהיר בין תפקידים. זאת אומרת, אדם נמצא בשוק הפרטי, בתור מנהל, בסיונו, בגיל 50, בגיל 60 הוא יכול עדיין לנהל חברות ענק, ובצה"ל אדם מגיע לתפקידים מאוד בכירים בגיל צעיר, וגם עוזב בגיל צעיר, ובגיל 40-45 יכול כבר להשתחרר לפנסיה, ולהפסיק לנצל את הניסיון שלו, ולתת לו את אותה משכורת שבה הוא השתחרר, בתור פנסיית גישור. איך זה משפיע לפי דעתך על התרבות הארגונית, המעבר המהיר הזה בין תפקידים? זה חלק מהתרבות הארגונית, וזה משפיע רע מאוד על צה"ל. תראה, לפני מספר שנים מחליטים להצעיר את הצבא, קוראים לזה המודל הצעיר. מה מקבלים? איזה החלטה? זה חלק מאיזושהי תוכנית שיש לה שם?
מודל צעיר, אני חושב שקוראים לזה. תוכנית הצהרת הצבא. ואז מגיעים לתוכנית כזאת, שכל מי שמגיע לגיל 30 ולא מתקדם לרב סרן, צריך לעזוב את הצבא. הוא מקבל 2% פנסיה כל שנה, כמו כל אזרח, אבל בגיל 30, שאומרים לו לעזוב, הוא לא מקבל את מה שהוא צבר ב5 שנים שהיה בקבע, הוא יקבל שהוא יגיע לגיל 67. זאת אומרת, הוא יוצא בגיל 30 שחבריו כבר עשו איזושהי קריירה, החוצה בלי גרוש, אולי זה פיצוי קטן, וצריך להתחיל להתמודד עם החיים האזרחיים. אבל זה לא נגמר פה. אם הוא הצליח לעבור את המשוכה הזאת, והוא כבר רב סרן, אם הוא לא מקבל דרגת סגן אלוף בגיל 35, הוא גם צריך לעזוב את הצבא. ואותו סיפור קורה, הוא לא מקבל פנסיית גישור, הוא לא מקבל כלום, הוא בגיל 67, זה אחוזים שהוא צבר עד גיל 35. יוצא בגיל 35, שכבר רוב החברים שלו אחרי לימודים, התחילו בקריירה רצינית, ומתחיל מההתחלה. ואז שואל את עצמו קצין צעיר. יותר נכון, אדם מוכשר צעיר. אדם מוכשר צעיר. למה אני צריך לעבור לצבא שאין לי שום ביטחון תעסוקתי? למה אם אני מצוין, בגלל שאין, לא כולם רבי סרנים, ולא כולם סגני אלופים, אני יכול להמשיך, כמו פעם, ולפרוש בגיל 40 ומשהו, כקצין מצוין. אבל למה בכלל לפרוש בגיל 40 ומשהו? זאת אומרת, אם אדם ביחידת שדה צריך להיות מגד שמוביל את חייליו ברגל, בסדר, אולי אני מבין למה הוא צריך להיות צעיר. אבל כאן הטרגדיה היא הרבה יותר גדולה. מעבר לזה שהם לא רוצים להמשיך בצורה כזאת, קורה עוד דבר, בעיקר לטובים. בשביל להגיע מוכן להתמודדות לתפקיד בגיל 30 לרב סרן, הוא חייב לעבור נאמר 3 תפקידים. בשביל שיעבור 3 תפקידים ב5 שנים, הוא עושה אותם קצרים, שנה וחצי, הוא רץ לדרגה. יש לו השפעה על מה אורך התפקיד? כלומר, הוא עכשיו ממונה ללא יודע, מישהו ממונה למ"פ. אין לו השפעה על אורך התפקיד, והחמור ביותר, גם אם יש לו השפעה, הוא רוצה לגמור משהו יותר מוקדם, בשביל להיות מוכן יותר לתפקיד, מוכן במרכאות, להגיע בגיל 30 אחרי מספר תפקידים. נוצר כאן תהליך נורא והיום. במקום לעשות תפקיד של 3 שנים, שאתה לומד שנה ראשונה, ואחרי זה אתה משפיע ומטמיע, אתה מגיע שנה וחצי, אתה לא לומד, אתה לא משפיע, אתה לא מטמיע שום דבר, אתה רץ לתפקיד הבא, ואז יוצר מצב של אובדן היכולת המקצועית, אובדן היכולת שלך להשפיע, אתה בעצם לא נוצרים שום טביעת אצבע במה שקורה, ואתה רץ. עכשיו יותר חמור, היות ואתה צריך להגיע לגיל 30 אחרי 3 תפקידים, אתה לא עושה תפקידי רוחב, תפקידי מטה, כי אם אתה תיכנס תפקיד מטה, איבדת את המרוץ, אתה כבר לא יכול להגיע לגיל 30 מוכן, במרכאות, אתה מגדל קצינים, בינוניים ומטה, שרצים לדרגה, שכל החלום שלהם זה לעשות את זה מהר, לא חשוב להם מה אני עושה עכשיו, חשוב להם איזה תפקיד אני אקבל אחר כך, לא מטמיעים, לא לומדים, לא מקצועיים, כן להם גם זמן, נורא, ואחרי זה אם זכית ברב סרן, אותו דבר קורה לגבי הסגן אלוף. מה קורה? רוב המפקדים הצעירים, הסרנים, הסגנים, לא רוצים להיות בקבע היום. הטובים. הם אומרים, אני לא מוכן להיות במקום שאין לי ביטחון תעסוקתי, אני לא מוכן להיות במקום שאני עושה דברים בינוניים, ורץ לתפקידים, גם אם אני מצוין, אני לא זוכה בהם, וגם אני לא ממצא את עצמי בתפקיד, משום שהתפקיד הוא מאוד קצר. חייב לומר שאותו תהליך אני מכיר ככה מחבריי הטובים, שהטובים הולכים החוצה, ואפשר לראות את הדברים האלה דווקא דרך נתונים מאוד פשוטים. לפני כ10 שנים, בשביל ללכת לעתודה, הייתי צריך פסיכומטרי של 700 ומעלה, כלומר מראה על ביקוש גבוה. היום 600 ומעלה, ככה אם אני שואל תיכוניסטים, אנשים שהם שנה ראשונה בעתודה וכאלה, אומרים כן, כמעט כל אחד היום יכול להתקבל לעתודה, כי זה הפסיכומטרי לא כזה גבוה, 600 ומעלה. אותו דבר קורה גם במכללה לפיקוד טקטי. אם לפני 10 שנים הממוצע של רוב החבר'ה שהלכו שם בשביל קורס המ"פים המורחב של צה"ל, שכולל גם תואר ראשון וזה, ממוצע היה 650, היום הוא 550, שזה כבר הפסיכומטרי הממוצע. זאת אומרת, כבר הביקוש בקרב אנשים עם יכולות גבוהות, להיות עכשיו מ"פים בצה"ל וללכת לטווח ארוך, הוא יותר נמוך בהרבה. היום הגענו למצב שהמ"פים הרבה מאוד טובים לא רוצים להיות מג"דים. לא רוצים להמשיך. אומרים, אנחנו לא מוכנים להיות בסרט הזה בכלל. המצב הוא קשה, אי אפשר לבצע את המשימות כראוי, רצים לדרגה, אני יכול להיות מצוין ואני לא מקושר טוב עם מי שצריך לקדם אותי, אז אני גם לא, אני אפסיד את הדרגה. לא רואים את הטוב, כי האנשים מלמעלה שמקבלים החלטות, לא יורדים באמת ורואים מי טוב ומי פחות טוב. אז מי שיותר מקושר כלפי מעלה, וכאן נוצר תהליך מאוד חמור נוסף, שאלה שכן מבצעים את התפקידים, כמעט ולא נמצאים בשטח, להחנוך את היחידות שלהם, מג"דים,
פחות מ-50% מהזמן נמצאים בגדודים, הם נמצאים בדיונים, הם רצים על הכבישים, לכל מיני מפקדים בכירים שרוצים אותם בדיון שלהם. עכשיו הם לא יגידו להם לא, כי אז הם נרשמים ברשימה השחורה, כי ביום הדין שיקבעו את הקידום שלהם, הם לא יהיו שם. במקום להיות בגדוד ולחנוך, ללמד, לעבור ביחידות, ללמד איך מתאמנים, הם לא שם. אומרים לי מ"פים, למה להיות מג"ד? אין לנו שום השפעה, זה הכל קשרים ומרצים למעלה. אבל זה כבר נוגע גם במ"פים שלנו. גם מ"פים היום נמצאים מעט מאוד באימונים, הם נמצאים בתוך המיילים, הם נמצאים בדיונים, כולם רוצים את המפקדים למעלה, במקום לתת להם לעבוד למטה. עכשיו הטובים לא רוצים להיות במקום כזה. הם מאבדים את הקשר למקום, הם לא, אני אחד שדיברתי עם אלפי אנשים, עם מ"פים, מג"דים, מח"טים, יותר מאשר כל אלופים ביחד. ולמדתי מהשטח מה עובר עליהם, איזה חוסר רצון לשרת במקום שבעצם לא מאמץ את הטובים, לא נותן להם מילה טובה כשצריך, לא מקדם את הטוב ביותר, כי אם אתה באמת עובד, לא רואים אותך, אם אתה לא בקשר, בישיבה, אז לא מכירים אותך, אתה רואה תופעות מאוד חמורות. אבל אתה אומר שהתרבות הארגונית הזאת הייתה משהו שהתחיל עם צה"ל בבסדו. זה לא איזה משהו חדש לגמרי. אבל מה בכל זאת כן חדש שאנחנו רואים בשנים האחרונות באמת ירידת מוטיבציה כזאת? אם אנחנו צריכים מלחמה כל 10 שנים, כל 5 שנים, או איזה משבר גדול בשביל להתחיל להעריך את הצבא מחדש, ושהנוער ירצה להתגייס? תראה, יש כאן קודם כל תהליך עמוק בתוך החברה הישראלית. יש לזה השפעות. והצבא לא ידע לבודד את עצמו מההשפעות האלה, ובמקום להתמודד איתם, הוא נטמע בתוכם. אחד הדברים שאנחנו לומדים גם מהסבב האחרון במלחמה מול החמאס, שחוששים להפעיל את צבא היבשה. האווירונים הם זרוע אסטרטגית שהייתה מצוינת נגד עבורנו אויב. אין להם שום יתרון, ואפילו יתרונם בטל ב-60 מול טילים ורקטות. ראינו במלחמת הסבב האחרון בלבנון, כיצד קטשנו עם כל חיל האוויר, או כמעט כל החיל האוויר, מאות מטוסים באוויר, אלפי פצצות, 16 מיליארד שקל עלות. עלות של פצצות 16 מיליארד שקל? הפצצות החכמות והכיפת ברזל עלו למדינת ישראל 10 מיליארד שקל. אובדן התוצרת כתוצאה מהקפאת ייצור בשבועיים האלה עוד 6 מיליארד שקל. כל הסיפור הזה עלה לעם ישראל 16 מיליארד שקל, ויש עוד הרבה נתחים נוספים שאני לא מכניס. קטשנו אותם. מה שלא עשינו, לא הצלחנו לעצור את הרקטות עד הרגע האחרון. אחרי שזה הסתיים, כולם באו וצעקו, אנחנו ניצחנו. 10 שנים הם לא יעזו לראות. האלופים בצבא, הרמטכ"ל, מכה נוראית, פוליטיקאים, עכשיו הם ישתקו, והנה עכשיו אחרי שבועיים, מצד הדגלים הם אומרים, אם אתם תצעדו, ובמקומות שאסור לכם אנחנו יורים, ותראה איזה בעלה. הקבינט מתאסף, שר הביטחון נוסף את השב"כ, את המפכ"ל, מייעצים על הסוד, מייעצים לראש הממשלה לא לצעוד, משום שזה יביא שוב להתפוצצות. מה קרה? הרי רק לפני שבועיים סיפרת שעכשיו אין להם שום יכולת, הרסת להם את הכל. זאת אומרת, שהגענו להבנה, שאם האווירונים לבד אי אפשר לנצח. אבל את היבשה לא מפעילים. למה לא מפעילים? הנה עולם שהשתנה. אם ככה היינו פועלים במלחמות ישראל הקודמות, לא היינו חיים פה היום. למה חוששים מהאבדות? אני לא בעד לכבוש את כל עזה. צריך לעשות פעולות כירורגיות עם יבשה. היבשה לא הוכנסה אפילו לתוכנית הונאה שתכננו אותה מספר שנים. ומה הייתה התוכנית? להכניס מספר חטיבות מעבר לגדר לעבר עזה, לא להגיע לעזה, לא להגיע לפאתי עזה בכלל. כמה? 100-200 מטר מהגדר בתוך השטח שלהם, שיחשבו שאנחנו יוצאים להתקפה יבשתית על עזה, מה שימשוך את אנשי החמאס לתוך המנהרות, ואז החיל האוויר יתקוף את המנהרות, וירוג שם 4 גדודים, בערך מדברים על 800 לוחמים. זו הייתה התוכנית. בפועל לא הכניסו את החטיבות האלה, אפילו מטר. זמזמו בלילה שהנה אנחנו נכנסים להתקפה, כאילו עובדים עליהם, והם הבינו שעובדים עליהם, ואז יצאנו להתקפה על המנהרות שלא התמלאו על ידי החמאסניקים, ופגענו. יש כאלה שאומרים בכמה עשרות, יש כאלה שאומרים ב200, אבל השאלה, איך יכול להיות שצה"ל לא מכניס אפילו יחידות מעבר לגדר, בלי להתקיף את עזה עצמה?
בשביל ליצור הונאה אמיתית כפי שתוכננה. הגענו לפי פחת. עכשיו אתה צריך להבין שאתה לא מנצל את היבשה, מה אומרים המפקדים והחיילים? למה להיות במקום שלא סומכים עלינו? לא מאמינים בנו. הפכו את חיל האוויר לצבא של המדינה, אבל חיל האוויר לא נותן את הפירות. חיל האוויר לא מסוגל לעצור מלחמה. הם לא רוצים להיות בצבא כזה. אבל למה באמת, כלומר, אתה אומר, זה רק עניין של עבדות? מה, עם ישראל לא מסוגל לספוג עבדות על מלחמה מוצדקת? עם ישראל היום רוצה מלחמה לייט, שקט, שלא יהיו הרוגים. דרך אגב, תזכור שהצבא נועד להגן על האזרחים שלא יהיו עבדות. כאן נוצר דבר הפוך. לא רוצים שלחיילים יהיו עבדות, אז מי יגן על האזרחים שיהיו עבדות? במלחמה הבאה יהיו הרבה מאוד עבדות בתוך ליבת המדינה. משום שכל יום יפלו 3,000 טילים גדולים וקטנים, ומה שהיה עם החמאס, עם הרקטות, זה כלום לעומת מה שיקרה. מישהו צריך לעצור את הלחימה הזאת. וזה לא רק חיל האוויר. זה תקיפות של היבשה במקומות כירורגיים שיוצרים מצב שרוצים שם הפסקת אש. ואם את זה לא יודעים לעשות או לא רוצים לעשות כחוששים, לא ננצח מלחמה, נפסיד בגדול. מלחמת יום כיפורים ניצחנו לא בגלל שכבשנו את כל השטחים של המצרים, אלא הכנסנו כוח לצד השני ואיימנו על קהיר בהצליחה, ושם הם דרשו הפסקת אש, לא בגלל שהשמדנו את הצבא המצרי. כלומר, יש כאן אווירה חדשה. בתוך המדינה, חיים על הטיטניק, ללנד, לא רוצים לשמוע שיש בעיה, הכל בסדר, לא מבינים שנוצר פה איום קיומי, שמעולם לא היה למדינת ישראל מאז הקמתה. הצבא מתיישר עם הקו הזה, פועל על הקו הזה, לעבור בשלום את התפקידים, ולא דורש במפגיע שבשביל לנצח צריך לעשות פעולות. אז נכון שהרמטכ"ל הציג פעולה יבשתית, אז לא ישרו לו. בזה זה נגמר. אני לא בא ואומר לכבוש את עזה. מה זה פעולה יבשתית? תן לך רק דוגמה. היום הרמטכ"ל כבר שנתיים אחרי שהוא מדבר על גדוד רפאים. גדוד שנלחם ברב ממדיות, שהוא יודע להפעיל מטוסים לנקודות, יש לו מודיעין עם רחפנים, הוא יכול להפעיל ארטילריה מדויקת למטרות נקודה, ויש לו אמצעים נוספים. מדוע לא לקח את הגדוד מחטיבת הקומנדו, שאתה מתפאר לאורך כל הדרך? תנחית אותה בליבת עזה, או ברגל, לא משנה איך. בליבת עזה, מתחת לבתי החולים, יושבים המחבלים, הראשים, המנהיגים, שם גם עיקר יצור הטילים, הרקטות שלהם. שם אתה לא יכול לזרוק פצצות, כי שם תהרוג אלפי אנשים כמרוכזים. ואז כל מה שאתה יורה זה פחות או יותר מסביב, ולא בליבה ששם המוח, ששם מפעילים. אם היית מפעיל יבשה לנקודות האלה, לא בשביל לכבוש את עזה, אלא ליצור אימה בתוך הבורות האלה שאתה סובב סביבם, היו רצים מבקשים הפסקת אש, ואז כל תודעת הניצחון שלהם הייתה יורדת, ההרתעה הייתה עולה. אבל לא. מיליארדים זורקים ושום דבר לא קורה. יומיים אחרי זה מסתבר שהם ממשיכים כאילו לא קרה שום דבר. הדברים שאתה מספר יכולים להיראות ככה מאוד מאוד, נקרא לזה צפויים, אולי לאור רמטכ"לים שככה היו פחות תקשורתיים ופחות עוררו אמון בעם, אבל נראה שכוכבי ממש מצליח גם בנאומים שלו וגם בצעדים ובפקודות שהוא נותן לעורר הרבה מאוד אמון בעם. איך אתה מסביר את זה שבעם הוא מעורר הרבה מאוד אמון, אבל אצלך הוא לא עושה את הצעדים הנדרשים על מנת להבריא את המערכת? תראה, אני לא רוצה לדבר על כוכבי אישית. אני רק יכול להגיד שבסוף המבחן הוא מבחן התוצאה. ומבחן התוצאה היום בצה"ל הוא רע מאוד. הוא רע מאוד. הנושא שהחברה האזרחית לא מכירה את האמת, והיא מושפעת ממה שאומרים לה. לאורך שנים זרו חול בעיני הציבור. אני הראשון שבאתי ואמרתי, חבר'ה, אם אתם הציבור לא תהיו מודעים לבעיה שאתם הולכים להיות בה, ולא תלחצו על המנהיגים שלכם, לא נגיע לכחוף מבטחים. לעבור מהמצב שכולם עושים בראבו לפרה הקדושה הזאת, למצב שאנשים מבינים שנמצאים היום לטיטניק וצריך לשנס מותניים ולהגיד למנהיגות, עד כאן, אנחנו לא רוצים אחרי 2000 שנות גלות, 74 שנים שהקמנו מדינה שהיא תארז במלחמה הבאה. אני מגיע להמון ציבורים. יותר ויותר אנשים מבינים שאני צודק, כולל מנהיגים, כולל בארבע עיניים כאלה של בחוץ אומרים הכל נהדר, בארבע עיניים לי אומרים אתה צודק ואנחנו לא יכולים להגיד את זה. ולכן מבחן התוצאה הוא המבחן, לא מבחן הדיבור. ואתה ככה, אם נדבר קצת פוליטיקה, אתה חושב שהממשלה החדשה, זו של בנט ולפיד יכולה לעשות או תעשה איזשהו שינוי? תראה, אני לא יודע להגיד לך, אני רק יכול להגיד לך שאם היא לא תעשה שינוי זה יהיה רע ומר. אנחנו נמצאים היום במציאות שחייבים לעשות מהפך בחשיבה הביטחונית. 4 מחזורי
בחירות היו לנו. מנהיגים שמדברים על הנהגת מדינה, לא הזכירו את נושא הביטחון. הדבר הכי חמור שיש מסביב מדינת ישראל, זה האיום הקיומי, שגם ביבי כבר אמר אותו אחרי שהאיראנים פגעו בנפט הסעודי. איום קיומי שלא היה לישראל מאז מלחמת יום כיפור, הוא אומר, וכוכבי אומר, עננים שחורים מגדירים את השמיים. הם יודעים על מה הם מדברים, אבל כשהם רצו לבחירות, אף אחד מהם, מכל המנהיגים, לא דיבר על ביטחון. למה? לא פוגעים בפרה הקדושה, זה יפגע לנו ביכולת שלנו להיבחר. אם עכשיו, הממשלה החדשה, ולא משנה איזה, לא תיקח את העניינים לידיים, תיכנס לנוהל חירום, תכניס תקק, תילי קרקע שלנו, שיש להם יתרונות אדירים במקומות שחיל האוויר לא יודע לפעול, תלך למיזם לאומי בנושא הלייזר, שהוא נותן פתרונות שהחץ לא יכול לתת אותם, החץ הוא $3 מיליון, כמה אתה יכול להחזיק מהטיל הזה נגד תקק של האויב. לייזר עוצמתי שיש כבר פריצת דרך, שצריך עכשיו להשקיע בזה הרבה, בשביל להגיע למצב מבצעי, קרן עולה כמה גרושים. אפשר להתמודד עם כל האיום הזה. צריך לקחת את הצבא היבשה ולהעלות אותו על הפסים מחדש, שיהיה מסוגל לתת התקפות כירורגיות ולהגן על עצמנו ב5 זירות שהתפרצו פה במלחמה הבאה. ואין לנו כוח, קיצצנו את הצבא. את המילואים כמעט רידדנו, בלי אימונים מספיק, בלי הטמעת אמצעי לחימה חדשים, ואיבדנו את רוב הצבא היבשה, גם במעט שנשאר, הרוב לא מספיק עשיר. צריך כאן לעשות מהלכים שמשנים כיוון, שמשנים תפיסה, לא להגיד הכל בסדר, זה יעבור בשלום, יש לנו הרתעה. הרתעה, ללא בסיס שעומד מאחוריה, היא לא שווה דבר. גם אם תהיה אדם, ההבאה הכי מרתיע בעולם, כולם יחשבו ויחששו ממך. מלחמות פורצות, גם כשאף אחד לא יתכוון. תן לך דוגמה. אם אתה לוקח את הנושא של האיראנים, שהם יחסו לישראל את מה שקרה להם בפיצוץ, בהשארת אורניום שם לפני מספר חודשים. תראה לעצמך שהם היו מחליטים למקום ולראות טילים על מטרה אסטרטגית של מדינת ישראל. תחנת חשמל. אף אחד לא היה שואל שאלה למה. הם אומרים, זה תגובה, אתם עשיתם לנו אסון כזה, נעשה לכם. מדינת ישראל לא הייתה יכולה לעמוד מהצד ולהגיד, פגעו לנו בתחנה ולא עושים שום דבר. מגיבים. הנה תגובות חוזרות שעוסקות אסקלציה שמפוצצות אזור שלם. החיזבאללה מצטרפת, החמאס מצטרף, עולם שלם הולך לאש בלי שאף אחד רצה בזה. מלחמת 6 ימים. יצאנו עם הרתעה אדירה, כולם אמרו שאנחנו הצבא הכי חזק בעולם. משה דיין שבועיים לפני מלחמת יום כיפור, הכריז שהם לא יעזו לצאת נגד לנו מלחמה. אנחנו צבא הכי חזק ומרתיעים. מה קרה שבועיים אחרי זה? פרצה מלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, להגיד שאנחנו מרתיעים בלי שיש לזה בסיס מבצעי אמיתי, זה עור ופרח. ולכן אתה חייב להיות מוכן לפוטנציאל שיכול להתפרץ, גם אם מישהו חושב שאתה מרתיע אותו. בהקשר הזה, אחד הדברים הכי מעניינים והכי מוזרים, זה שאנחנו יודעים שמשימת חייו של ראש הממשלה נתניהו היא איראן. והאיום הזה של איראן מלווה אותו עוד מהקדנציה הראשונה שלו בתור ראש הממשלה בשנת 96. ובגלל איראן הוא הזניח הרבה מאוד בעיות פנים. אבל אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שהוא יזניח את צה"ל ואת הבעיות הקשות שיש בצה"ל, שאני בטוח שהוא מודע להם, כי הוא הרי יושב בדיונים, ואני בטוח שאי אפשר למרוח אותו בכזאת קלות. איך הוא יזניח את צה"ל, אם הבעיה המרכזית שלו זה איראן והבעיה הביטחונית, ואנחנו יודעים כמה שלנתניהו חשוב החיים עצמם, כמו שהוא הגדיר את זה באחת מערכות הבחירות הקודמות. אתה מדבר על דיונים, אז בוא נספר לך סוד, אין דיונים. אתה מאמין לי שהקבינט לא דן על נושא ביטחון? אתה מאמין לי שעברתי את כל חברי הקבינט במחזור הקודם וחלק עכשיו, אמרו להם, בריק, אין דיונים על ביטחון. אין דיונים איך הצבא יתכונן לאיום הייחוס שנרקם סביבנו. אין דיונים, אנחנו זבוב מעבר לקיר, לא בתוך הקיר. אף אחד לא שואל אותנו, והאנשים הכי בכירים בקבינט, שהיו חלקם גם בצבא. אין, אף אחד לא מדבר איתנו. אז תשאל, איך זה עובד? זה עובד נורא פשוט. במקום, אני אגיד לך איך זה צריך לעבוד. הממשלה הייתה צריכה להגיד ליושב ראש המועצה לביטחון לאומי, תביא את ראש אמ"ן, את ראש השב"כ, את ראש המוסד, ותסכמו ביניכם, מהו איום הייחוס למדינת ישראל העכשווי והעתידי. אבל זה עושים כל שנה בצה"ל. תקשיב, זה בדיוק הנקודה. אז אני אסביר לך את הבעיה. הממשלה הייתה צריכה לקבל את התמונה מאותם אנשים, ראש אמ"ן ושב"כ ומוסד,
לדון על זה ובסוף לסכם מהו איום הייחוס על מדינת ישראל. תשים לב, איום ייחוס יכול להיות הכי קשה, ובדרך כלל לא הולכים אליו. מצרים למשל, היא בשלום אומרים, עזוב אותה כרגע. אף על פי שהיא יכולה מחר להחליף את הראש. כן, איום ייחוס סתם, נדבר על זה. זה כאילו שמצרים תוקפת אותנו, ופתאום גם לבנון מתהפכת, וגם איראן, וארצות הברית נוטשת אותנו ולא עוזרת, ולזה לא מתכוננים, כי אי אפשר להתכונן לדבר הכי חמור, כי אז לא יהיה פה חיים. אז לוקחים דברים לא הכי חמורים, לוקחים סיכונים, אבל מי שלוקח את הסיכון הזה, זה הממשלה, היא אחראית. עכשיו, אחרי שהיא קובעת מהו האיום הייחוס שיש בו סיכון, כי אי אפשר לקחת את הכל, היא קוראת לרמטכ"ל, ואומרת לו עכשיו, הנה האיום, תכין צבא לאיום הזה, שצבא מכינים לשנים. הרמטכ"ל עושה תוכנית, מציג לממשלה, ועכשיו אומרים בואו נגזור את התקציב. גוזרים את התקציב, זה התקציב שעובר לרמטכ"ל, על מנת לבנות תוכנית שתיתן תשובה לאיום הייחוס שהממשלה לקחה עליו אחריות. ויוצאים לדרך, זה לא מה שקורה. וזה הברוך, הממשלה לוקחת אחריות, לא מגדירה איום ייחוס. הדבר היחידי שעושים היום בממשלה זה דנים על תקציב המדינה. בתוך תקציב המדינה יש את ההוגה, הפרוסה הלא קטנה של הצבא ומשרד הביטחון. ברגע שהתקציב מגיע לרמטכ"ל, הוא עושה מה שבראש שלו. אין בקרה ומעקב של הקבינט, אין בקרה ומעקב של ועדת זכות וביטחון, שר הביטחון בדרך כלל מקבל את עמדתו ונותן לה גושפנקה, וכל רמטכ"ל ממציא את הגלגל מחדש. אחד עושה ככה, אחד עושה הפוך, אין רציפות, אין המשכיות, אם יש זמן אני יכול לספר לך איך זה קורה, ובונים צבא, ואז שואלים מה איום הייחוס, אז הוא אומר ככה, אם האיום הייחוס שאנחנו קוראים לו סביר, זה שכמעט ודאי יקרה, אני אומר לך, האיום הייחוס הסביר, אני אתן לך בשנייה, זה החמאס, זה החיזבאללה, זה אינתיפאדה שלישית של עשרות אלפי אנשי תנזים שיפרצו וצריך כוח גדול, זה הפרעות שיהיו בתוך מדינת ישראל, מה שראינו בפעם האחרונה, וזה האיום הסורי שמתגבש, שהוא לא צריך לצאת למלחמה, הוא רק מניע מנועים. עכשיו, מדינת ישראל חייבת לבנות צבא, אפילו רק להגנה, על הגבולות, עוד לפני שמתקפים, לתת תשובות ל5 אזורים שיש שם אלפי אנשי קומנדו, יהיו גם טנקים, במקביל לאלפי טילים. עכשיו הצבא לא יודע על האיום הסביר הזה, שכמעט קרה עכשיו, לתת תשובות, אז מה הוא עושה? הוא בוחר את איום הייחוס, מה שמתאים לו. בשביל שישאלו אותו, אתה מסתדר? אומר כן. אז מה הוא הוריד מאיום הייחוס שלו? הוא לקח רק 2 זירות. הוא לקח את החמאס ואת החיזבאללה, הוא לא מדבר על הסורים, הוא לא מדבר על אינתיפאדה שלישית. עכשיו שאר לעצמך שכל זה קורה, אין לו כוח לבצע אפילו את הטיפול. ראית איזה חוסר משטרה היה לנו. מה היה לנו בתוך הארץ פה? תאר לעצמך עכשיו שלצבא ולמשטרה ולכל האחרים יש גם עשרות אלפי אנשי תזים שיוצאים ביהודה ושומרון יורים לכל עבר, זה כלום, זה פי 100 יותר מה שקרה באינתיפאדה השנייה. תאר לעצמך שעשרות אלפי אנשי קומנדו של החיזבאללה הולכים ברגל עבר הגבול, תאר לך שהחמאס עושה אותו דבר, תאר לך שהסורים מרניעים את המנועים, ופה אין כוח להציב בגבולות. אנחנו כאלה קטנים. קיצצנו את עצמנו מתחת לקווים האדומים, בלי לראות את הראייה של הסביר, אני לא מדבר של הקיצוני, אני לא מכניס את מצרים, ואני לא מכניס את ירדן. לזה אין לנו יכולת לבצע. עכשיו, בכל התהליך הזה לא נמצא הקבינט, לא נמצא ועדת חוץ וביטחון, הרמטכ"ל מחליט, שר הביטחון בדרך כלל אומר מראש כן, וכל אחד עושה הפוך ממה שקודמו. אין שום רציפות, אין היגיון. זאת ברוך ענק. אם תרצה שאסביר לך את ההשתלשלות בין 4 רמטכ"לים האחרונים, אז אני יכול להסביר לך אם יש לנו זמן. או שתרצה את זה בפעם הבאה, איך שתרצה. על זה נדבר בפרק נפרד, והאמת היא שאחד הדברים המדאיגים ככה מבחינה סוציולוגית שאני רואה זה שהרבה מאוד תל אביבים היום, או הרבה מאוד נקרא לזה ישראלי הסביר, מוציא לעצמו דרכון פורטוגלי, דרכון גרמני, דרכון כזה ואחר, כאילו תוכנית ב'. מה זה הדבר הזה? יכול להיות שבכלל לא יהיה אפשר לצאת מפה לתוכנית ב' המתוכננת הזאת שלכם, והדבר הזה באופן כללי גם הופך אותך להיות עם פחות skin in the game. זאת אומרת, אם אתה יודע שזו ארצנו, פה נולדתי, פה נולדו לי ילדיי, פה אני אבנה את ביתי, ופה גם אני אחראי מבחינה מוסרית, ערכית, וגם פה אני ימות אם צריך על ביטחון המדינה, או באיזשהו אירוע, אז אתה יודע שיותר אכפת לך, ואתה יותר מודאג, אבל אם אתה יודע שמראש יש לך תוכנית ב' שאני לא בטוח עד כמה היא מבוססת בכלל, כי המצב באירופה, עם כל הערבים שהולך שם, והרב תרבותיות שמתפוצצת להם בפנים, לא כזאת טובה, אז לאן אתה תברח בדיוק? תראה, אם אתה מסתכל היום על ארצות חוץ, מה שנקרא, אין לאן ללכת. אנטישמיות,
זה לא הבית שלך? שהמלחמה עם החמאס הייתה שבועיים, תקרא לזה מבצע המלחמה, תראה מה שהיה בתוך אותן מדינות, היהודים פחדו לצאת החוצה. הם מראים תמונות של ילדים הרוגים ופצועים, וזה עושה את העבודה. וכולם נגדנו. אני חושב שלעם ישראל אין מקום אחר. זה המקום. במקום לברוח החוצה, צריך לבנות, להשתפר, אבל העם חייב להיות מודע. לא לברוח, לא להטמין ראשו בחול, להשפיע על המנהיגים שלו, לדרוש את זה. נקודה. ואם לא ניכנס לתמונה הזאת, והעם לא ייקח את הדברים בידיים, ונשמוך רק על המנהיגים, שיש בכל התהליכים שם הרבה אינטרסים, ופוליטיזציה, וכיפופי ידיים, ואגו, ושום ראייה מערכתית כוללת לאורך שנים, הכל עכשיו, שיראו שאנחנו עושים. לא בונים מדינה בשנה, יש פרויקטים של 10 שנים, אבל הם לא רוצים להיכנס לפרויקטים שהם לא גוזרים את הסרט. זאת אומרת, אתה רואה תופעות מאוד קשות, שאם לא נשנה פה משהו מאוד מהותי, אנחנו עשויים לאבד את מה שבנינו ב-74 שנה, אחרי 2000 שנות גלות. בנימה לא אופטימית זו. תודה רבה. תודה רבה. נהניתם מהרעיון? הצטרפו כמנויים בהוראת קבע בקישור שבתחתית הפרק, ותקבלו את הפרקים המלאים לפני כולם, שיעורי זום שאני מעביר פעם בשבוע על פילוסופיה פוליטית, כלכלה ואסטרטגיה, ופרקים נוספים שלא מפורסמים לציבור הרחב, במיוחד בשבילכם המנויים. נתראה בפרק הבא. אם הגעתם עד לפה, כנראה אתם חושבים שהפרק היה ממש חשוב. אז יאללה, זה הזמן להפיץ בקבוצות, לחברים, ובכלל לעזור לציבור הישראלי להכיר יותר עובדות שחשובות להמשך קיומו. אז יאללה, לעבודה. אז יאללה, לעבודה. אז יאללה, לעבודה. אז יאללה, לעבודה. אז יאללה, לעבודה.